ומה תגידו על זאת? 10 דקות הכנה ויש לכם פאי גבינה, טוחנים ביסקוויטים, מוסיפים חמאה מומסת, מעשר בצד לאיתור, מעדקים בסיס, מערבבים גבינות. חשבתי לקרוא לה גבינון הריידר על שם הגנבת הידוע וינונה, כי היא קצת קצת גנובה מהדינה, אבל לא, מגיע למקום של כבוד. 50 דקות בתנור, תקשיבו להם. אני מגיע. נחת. נפתחת. ביי.